היי, אני חוזר. I've been coming up hot for a minute. Everybody know the drop when I'm in it. I drop the top when I'm in it. Everybody know the drop when I'm in it. Yeah, I flow so slow. Everybody know I'm you know when the click through to the send is about to be a slow beat. עדכון מצב אנשים, חשבתי שכשסיים לצלם את הסרטון הזה אני כבר אוכל לחזור. אבל יצא ככה שהתקבלתי לבית ספר ממש קשה, ולא היה לי אפילו זמן להעלות סרטון הזה ספציפית. אבל אני מקווה מאוד שאצליח למצוא איכשהו זמן להעלות סרטונים מעכשיו. ונאמר רמל. לפני כמעט 4 חודשים, ביום בהיר אחד, ופשוט נעלמתי. האמת שאני מרגיש שאני חייב לכם הסבר, כי עשיתי דברים באמת חשובים בחופש הזה. כמו לראות 3 פעמים את כל העונות של דברים מוזרים. לא שאלנו את דעתך! לא! סלום! היום בסרטון נספר לגבי המשך הערוץ, איפה הייתי ועוד כמה עדכונים מאוד חשובים. אז תצפו עד הסוף ובואו נתחיל. ברוכים הבאים לעולם שלי, ולהסבר למה לא העליתי כל כך הרבה זמן. ואני אתחיל מהסוד הגדול. עד עכשיו למדתי בבית ספר אנתרופוסופי. אתה רוצה לקרוא? כן, ברור. יופי. אז הנה, קח בובה. הנה, תתחיל לתפור. אם אתם באמת רוצים לדעת מה זה אנתרופוסופי, תרשמו בתגובות ואולי אני אעשה על זה סרטון. הייתי באנתרופוסופי מהגן, ועכשיו אני וחצי מהכיתה שלי עוברים לבית ספר מדעי, ובהתחשב בכך שחצי שנה לא למדתי מתמטיקה כי לא היה מורה למתמטיקה, נראה לי חלום של רובכם. הייתי צריך להשלים די הרבה מהחומר. וכמו כן, תקופת המבחנים התקרבה. אז ממש, אבל ממש, לא היה לי זמן להעלות סרטונים. מהרגע שהסתיימו המבחנים, הייתי שקוע בהכנת עבודת ביוגרפיה ענקית, שכחלק ממנה הייתי צריך להרצות במשך 10 דקות מול 50 איש, וגם כחלק ממנה הכנתי את הסרטון של אלברט איינשטיין. וגם עשיתי עוד מלא דברים כמו להכין את הפורטרט הזה. וברגע שכל העבודה הסתיימה, מאוד שמחתי שאני סוף כל סוף יכול לחזור ולייצר עוד סרטונים. נראה לכם שזה הצליח? ממש לא. לבית הספר היו תוכניות אחרות. הייתי צריך לשנן בבית מלא טקסטים של הצגות, כי בסוף השנה החלטנו לעשות הצגה של החולה המדומה. תאמינו או לא, אבל החזרות היו ממש לא משעממות. גם אולי קצת עצובות, זה היו הרגעים האחרונים שלנו ככיתה. ואז הגיע השלב הקריטי, שבועיים לפני ההצגה. בזמן שכל היום תרגלנו, כולם פתאום התחילו לחלות בקורונה. אחרי ש9 ילדים חלו, שקלו לבטל את ההצגה. אבל אז, יום לפני ההצגה המתוכננת, כולם חזרו, חוץ מאחד, שהיו ילדים שביום הזה למדו את התפקיד שלו. היו לנו 3 הצגות שעברו מצוין, חוץ מכמה פשלות שצילמתי ואני עכשיו יכול להראות לכם. ונראה לי הפשלות עשו את ההצגה אפילו יותר טובה. שילמד חתונה, שילמד רפואה ואני אסכים לחתונה. כן, תהיה רופא ואני אתן לך את שתיים שלי. יהיה רופא, אפילו רוקח, זה לא עניין כל כך גדול. בקיצור, היה מאוד כיף, ובין ההצגות קרו דברים רנדומליים כאלה. סיימתי את ההצגה והגעתי ליום האחרון בבית ספר, ואז חשבתי, הנה, הרגע הגיע, אני חוזר! Yes! נכון, שכחתי שיש לי קייטנה לארגן ולהכין. מעולה! היי דד! כן, אני מארגן הפעלות ימי הולדת וקייטנות. ארגנתי כבר כ4 קייטנות, ובקייטנה האחרונה הילדים נהנו מאין ספור הפעלות, משחקים, יצירות ואוכל ממש טעים. ובימי ההולדת אני מארגן משחקים הכוללים שיתוף פעולה והרבה כיף. אם אתם רוצים הפעלה ליום ההולדת לכם או לאחד מהאחים שלכם, ואתם גרים באזור מודיעין, תרשמו לי בתגובות. בימי ההולדת שאני מארגן אני מרוויח מאות שקלים לשעה, ובקייטנה אני והשותף שלי הרווחנו אלפי שקלים כל אחד. אז אם אתם רוצים גם ללמוד ושייצור קורס מושקע, תרשמו בתגובות. אחרי שסיימתי את כל זה, אמרו לי לבוא לקורס של שבוע בכדי לעבור לחגורה חומה בג'ודו. הייתי צריך לתרגל עשרות תרגילים שונים, הרבה טקסים ושמות. התחרתי בעבר הרבה, זכיתי באליפות ישראל פעמיים, כמו גם בתחרות בינלאומית, אבל בשבילי מעבר החגורה היה יותר קשה מזה. כרגע אני עוד לא יודע אם עברתי את המבחן, כי עוד צריכות לבחון אותו ועדות, אבל אני מקווה מאוד שהמאמצים לא היו סתם. אחרי כל זה התפנה לי סוף כל סוף קצת זמן ללמוד, קצת ליהנות מהחיים
לנסוע לאילת לכמה ימים, לצפות בכמה סדרות בנטפליקס ולערוך את הסרטון הזה. דרך אגב, כבר התחלתי לערוך את הסרטון הבא שיהיה רוב הסיכויים על ציי גינס. אני מקווה מאוד לחזור לעלות באופן קבוע, אבל עומדת בפני שאלה, איזה תוכן לייצר? סרטונים קצרים יותר, ארוכים יותר, ולוגים, על סרטים וסדרות, היסטוריה או סיפורים מרתקים, לפצל את עמוד הטיק-טוק? תרשמו לי בתגובות מה אתם רוצים, ואני אקרא הכל ואחליט. תזכרו לרשום לי בתגובות האם תרצו את הקורס על הקייטנות וההפעלות, ועל פי זה אחליט, הכוח בידיים שלכם. אני די מופתע שצפיתם עד הסוף, אז אם הגעתם עד לכאן שימו לייק ענקי, ותודה רבה. תרשמו לי בתגובות איך עבר עליכם החופש, ונתראה בסרטון הבא. ובזמן שלא עלה הסרטון הבא מוזמנים לצפות באחד הסרטונים הקודמים.